Klufresh Mem Zion Pashas told us. The Inyan Haba'ilis. Klufresh Mem Zion, the Inyan Haba'ilis. Shechofia Uvis. אנחנו מוצאים השבוע בפרשה הקימש שחפו שלוש בעלס. הראשון זה עסק, השני זה סיתנו, השלישי זה רחויבס. לא זוכר מתי אמרנו את זה, שזה הולך על עבודה של בחור עבך, כן, כולם יש מלחמות בעיר הזה, למצוא את ה... יש את הגוף ויש את הנפש. וכשרגע שאדם גובר את הנפש על הגוף, את הציר על החומר, את האוכני, על הגשמי, על הסוס. אבל הבעיה הוא, ברגע שהוא מתחיל את המלחמה, מיד יש מלחמות בו עצמו, כן, לא, לא, כן. כן ללחם, לא ללחם. אז הוא עצמו נמצא במלחמות. אז אדם צריך להכיר, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם מלחמות. לב ימין ולב שמאל, יצר טוב ויצר הרע. לא צריך להיבהל מהמצב הזה. רבי ישעיה אומר, עד זבילה בסרייסה. הוא אומר, הקובץ מנש, שכל הזמן עסוק, איך מכבדים אותו, בלוואי שלו, כולם יפקו, והוא עוד יהיה עסוק אם זה מכבד את המעמד מספיק בשבילו, או לא מכבד את המעמד. נסייס עד זה בי לבסי, בלי סמלץ נשוב. אז זה בזרח שמי, סניים, דה לעניונים, שהוא עסוק איתם בחיים, זה דבר, רבו שהיה מסוות נשבסס ואת ארגע. זאת אומרת, אם אדם מכיר, בידו שאומרים, מבית נשברוכם פבוס אבית סברוכם. לפעמים אדם נשבע, למה אני נשבע? אדם צריך להכיר שזה חלק ממנו שהוא נשבע, אז הוא יודע איך ללחם עם זה. הוא צריך לדעת מה כואב לו. הוא לדעת שהכאב זה חלק ממנו. אבל התניא אומר, אם אדם יתפלל, ופתאום עולים לו מחשוב וזור, לא בשבילי התפילה, לא, אין לי כוח. לא יכול להתפלל. סימן שאני לא מתפלל, זה לא נכון, סימן שאתה כן מתפלל. למה? כמו שני אויבים, שניהם בשקט, שניהם בשקט. ברגע שרואה שאחד מתחיל לקחת לזוז, זה השני עומד נגדו. אז במילא זה שיש לך הפרעות בתפילה, סימן שאתה כן מתפלל. אז תכיר שככה הקדוש ברוך הוא ברא זה בצורה של, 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 של הפרעות. אז במילא זה נקרא עסק. עסק... עסק זה אדם כל הזמן צריך להיות עסוק בינו לבין עצמו כל הזמן. ויחפי עבדי יצחק מנוחם ויהי כשם ויהי ברויה יגון ויהי יצחק והגוף עם הנשמה למלוני המים. עסק ששסקי אדם כבר מכיר את זה, רק יש לו בעיה אחרת. יש לבעיה עם החברה שלו, מה סובבים אותו. אדם רוצה להתרצן, רוצה פסכנמן, ופתאום היה איזה שם, בבוסי שאין, זה בסגור המפרים, זה בסגור המפסח חוסית. מה קרה לך? מה זה? פתאום כל אלה שהוא, ברגע שהוא מתחיל, יש לו את כל הסובבים אותו, זה הבית, מבחוץ. ויח פי בסחרס, סברי, וגם עולה, ועושה סיטנוס, ויש אגם צסין, אגם צמאסין. שוב אני צריך להכיר שככה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, לך לכו מארצך ומלארתך, בסביחו כל הזמן יש לך את המלחומת של ובסביחו של ארצך ומלארתך. אז ויעתיק משום ויח פבר אחרי זה לא יהיו ויולי, אז מתחיל מצב של החויבס. וסוסמס הולך מהלך, מתי יש מלחמות, אמרנו מהפירוץ, מלחמות תמיד יש במצב של יש. מצב של עין, אין מלחמות.
יש את הפירוץ, מביא את המשנה, הגמור הפוגע חומני וזה, משחי לבסמדש, נצחי מיתי, אמליו יקרקישמה, אמליו יסק ליום המיסה. אומר הפירוץ, שזה לאומה זה עושה לקים, זה מחוכמה למטו, חוכמה, בין, הדף, חסד. בכל מקום של יש, של הבריאה, תמיד יש זה לאומה זה. בעין, במקום, שם אין זה אלום הזה, שם זה רק אוילם שקילה טוב. אז פרגו חומני וזה, איך מתפטרים ממנו? אז מושכה אלה בסמדש. מה זה בסמדש? אתה צריך להביא אותו למצב של עין. איפה המקום הכי קרוב לעין? זה חוכמו. הרי זה מחוכמה נפקיז. זה די שאתה לומד תויר, אתה נמצא ממש ליד עין, תוכל לבטל את עצמך על ידי התויר, ברוסי יצא ברוסי תויר טבלן, מלגיע לעין, ושם זה אוילם שקילה טוב, לא יהיה לך את המלחמה. ניצחי מיטבים, למה עושים שזה לא עוזר? במקום שהתויר יבטל אותי, אני בנוכח גבון עוד יותר גדול, אז יקו קרישמה, אז תגיד פשוט, שמע, יסור, השם, הקיין, השם, החוץ, אין, בוא נשלם, השם רע לא נמצא, תבטל את עצמך. אז מילא, תגיע לעין, תתפטל מהצהר. יש מקובינה שהוא שמע אחת סרקה יכול, יחד יכול, יחד, אז זה עין אוי למי, סבור, זה ארבע כמה חוס. והקובינה ככה דפק לו על הכתפיים, ואל תשכח גם עליך. זאת אומרת, זה לא עזר לו, אז יסק לו יום המיסה. אדם נזכר מזה, זה עובד פלאים, זה כל אחד כבר לא... חודש שלם לא יסתכל איזה שעשו ברגע שהוא רק פעם אחת הפסעת הארץ תדבר. זאת אומרת, העין זה בעצם מביא אותו לאוילם של קילו יטריף. אומר אספס אמס, ועניין הבאר שחוף יובס, נחסיב יקובי המים אל מוקם אחד. כדי שהמים שזה התאבות, שזה המריבות, זה צריך להגיע למצב של אחד, לעין, ושמה תראו היבושו. כי למעלה הוא אור בסגלס, למעלה הכל גלוי, רק למטה זה מכוסה ויש את היבוביה של המכסה והאור. מה שאין כשבון לאחדס, ואם אחד עם הריבונו של עולם, יכולים למצוא אור הניסטה, שם אפשר למצוא, שהכל זה ריבונו של עולם. ממילא משום מספור דיקו פעל אובן, כי אם אסדוניג מפני איש, אז אין שום דבר שיכול להפעיל אותך. והמים רואים איזה לתוירם, שניקו מים, זה מה שהם חיפשו כל הזמן, ויחפי, ויחפי, מה חפרו? למצוא מים, למצוא תוירם. למה תוירם? כי תוירם זה מחוכמה נפקס, חוכמה מעין תמוצה, שם זה המגע בין העין ליש, זה אומר, בשביל להגיע לעין, רק עדי התוירם אדם יכול להגיע למצב של עין. כמו שיש באוילום, קין שונו, קין נפש, אז הוא מסביר, זה השלושה באיירס, צריכים לתקן את זה גם באוילום גוט, גם בשונו, ששונו, אנחנו אומרים ששונו פירם פייסח ונטישבו ודיזל בזך, אנחנו צריכים להגיע לאחוז, זה ספחין אפן שונו. אוילום, פעם שאלתי אותו, הייתה, אני בן אדם שעוד מקפיד ללכת על חופש. אמריקאים מקפיד ללכת בחודשי הקיץ לחופש. תמיד חיפשתי איזה מקום ללכת. בשביל השנה אחת לא מצאתי, אם היית עושה שאני נאכיל להשם אסון לאומי, שכן הגיין על דאצ'ה. נכנסתי, שאלתי, אמרו שאני לא מוצא את זה. אני רוצה לשאול אותך, צריכים ללכת לחופש הזה? לא צריכים ללכת לחופש הזה. זה מה שטויות. זאת אומרת, האדם צריך לדעת שבעצם איפה שהוא נמצא, כנדו זין, אור זין עם דאצ'ה, אני יכול לראות נדאצ'ה ואור זין סדרי דאפן. יאל רבע שאלו אותו, לגבי ללכת ניאמרן, להגיד לו גם מיקרה כמנוחית. נוחית זין דמיין. מיקרה כמסוחת יועץ. זאת אומרת, זה תלוי בעצם איפה המוח של האדם נמצא באותו רגע. ודוס איז אוילום, ודוס איז נפש. נכון, מבחוץ אנחנו נפשים נפרדים, המגיעים למקום האחד של האחדס, ושוב אין הבדל בין אחד לשני לשלישי. ועוד עם כהל אל הכהל, ובתוך אדם עצמו יש גם הכהל, יש אוילום, יש שונה, יש נפש, יש צילס בי, ציל עשייה, כמו בגשמיס. בהראש נמצא המוח, ובגוף, האור מכיסה, על ידי אסאסיס, כל האיבר, מסעוין המים להוי לתלודס,
כאודם כל שמיים וארץ. ויש כמו הרקיע המפסיק בין חלק הראש לחלק התחתן כידוע. יש בקבול, יש כזה שפרסו קוראים לזה, תוך הגוף שמפריד בין העברים הפנימיים החיוניים למעיים, יש רק עם זה פרסו. זה מפריד בין העולם התחתן כמו בעולם. כן, בעולם יש מקום כמו ארץ ישראל וארץ המקדש שמוציאו בשורש המים, וכמו יש בזמן שבת, זה מסעדם ורוזה דאחד נפתח הבעל, וכל אחד מרובס חופי דרך מידה מיוחד להם, כל מידה היא כלי. כשמזבטלן לגמרי בזי המידה לשם שמיים, יכולים למצא מעין על די מידה זי. כסרו היבוש הוא היא, רק מכסה שלו יהיה המים בסגלס. בכל זה הקודש שם את המכסה. ודאי היגיע יכולים למצא מעין שמתחס ליבוש הוא. זה אומר, הספסמס, אומר אספר סמס, לא מוצא את זה עכשיו, מוצא את זה עוד שנייה, שכל הבעיה פה היה, ויחפי עבדי יצחק ויראו ויגרם לא יצחק, למה לוני המים. כל זמן שלא היו מוכנים להגיד, כתוב בסוף, ויעתי ויחפי ולא יוביאו אליהו, למה? כי את היחף, השם לוני, כל זמן סנוגבין לוני, און השם לוני, זה היה כל הזמן מריבות. ברגע שנהיה השם לוני, זה מילה נגמו המריבות. אז כל זמן שאדם חי במצב של יש, אז יש את המריבות כל הזמן. ברגע שריבי רויה יגרור, אם רויה יצחוק, זה המלחמות שיש לאדם, אני כן, אני לא, לוני, המים, כל אחד אומר לוני, אז כל הזמן יהיה המלחמות. כי המלחמות, נראה פה בתופרייש ממהי. בין הבאיירס. בין הבאיירס פרש מויזל. איסק סיתנו זה בחינס אבוידס ימי המסה שאדם לא יכול לבוא למצב של עין. ואחר כך זוכים בשבס לרחויבס. למה? היא מתונה מן השמיים. מה זה שבס? מתונה טוי ויש לי בבייס גנוזה, לחו ויודיע. אדם מגיע לשבס, הוא יודע שזה מתנה, אז ממילא הוא בא להחובה. אבל כל השבוע נדמה לה שהוא עושה, אז ממילא הוא נמצא כל הזמן באייסיק וסיתנו. כריס על שבס מתונה יש לי. ונרש לקח אין אלוב מריבה, ואירן, למה אין בזה מריבות? הויל בו בכוח אלגר, כי אתה ברור שהקדוש ברוך הוא נותן לך את זה. זה שכוסף כעתו היכף, השם לוני, כל זמן השם אמרו לוני המים, איזה מילה היה מריבות. ברגע ששמעו בשלישי שזה אמרים את זה על שבס, איך והשם לוני, אז נגמר המריבות. וזה, וכן קציב על שבס, פה יראה סיקר שולם ולני. ברגע שקדוש ברוך נותן את זה, איזה מצב של שולם, אין שם מריבות. ואין מגע נוכרי ושבס. והיא בחינס הנשומר יסרה שבו בשבס, סיוע משורש הנשומר שאין שום דבר, יש רק בורי כלומם.
הספסמס פה, נחזור לטוף ראש ממזיים, שהתחלנו. ובעניין שלוקח בירחס אייסוב, מה זה שיאנקב לוקח דבר שלו שלו? כמו שכוסו ייקח ברחוסכו, שאייסוב צעק, אתה לקחת ממנו את הברוכה שלי. וגם כסיב נויחי אייסוב בחרכו, איך יכול להגיד כזה דבר, נויחי אייסוב בחרכו, שזה לא אייסוב. חלילה ליאנקב, הנה לשקר, וליגזור מה שאין שלו, אבל העניין הוא לפי מה שקוזי חזר לכל אחד, יש חלק בגן עדן ובגהנם. זוכו נויט לחלקו וחלק חבר שבגן עדן. כי עניין שנאמר, יוכן רושה וצדיק ירוש. זאת אומרת, כל אחד יש את החלקים שלו. אומר הספר סמס, נכון שאייסב יש לו חלקים בביתנחו, אבל יש את השמחו קייני אמורם של הארי, שאדם מתפלל ואומר שהוא מוסר, ודבסכן את זה פעם, שנותן את כל המעשים טובים שלו לצדיק, כדי שהוא יחזיק בכל השפע שמגיע לו, כי אם לא, הסטרח ייקח לו הכל, וברגע שיעשה תשובה, הצדיק יחזיר לו. זה אדם צריך לכוון, מתי שום ושמחו קייני אמורם. אז מילי, ינקב איני ידע, חבל על זה, יתנו את הברוכס לאייסוב, זה פרוט רייך הרק, אינטימיינן, צדה לגנוב, צדה לגזלונים. אז פקד, הוא לא הכי אייסוב בכלל, כל בוא נתן את זה לצדיק, בוא נתן לי את הכל, בוא שכל השפעות יעברו אליי, וממני אחר כך זה יגיע אליו, אז עוד מישהו יענה מזה. אבל אם אני לא אקח את זה, הוא בטח לא יקבל את זה, מה יהיה לנו מזה? אז יוחן רושה וצדיק ילבש, שבוועד יצחק הבינו לרשום שהוא אוהב אייסוב, רואה חלק המיכן לא בגן עדן, נכון. הוא ראה שיש מוכן לאייסוב גן עדן, זה נכון. אבל זה דחיילי כאן אייסוב, גאי תחיילי בציינקב. וזה הפנים יסעו, וזה בעצם מה שיצחק אהב באייסוב. אך, כי לא זוכה אייסב לסעקנס אסמו, ולתכלס, אייסב לא זכה לתקן את עצמו. לקבל זו יש החיילי כאן מיכן לא. ונות לו ינק, ומילא ינק וצדיק לוקח את זה, ונסלביש באויסן מלבישם של אייסוב, אז כל מה שהיה צריך להיות לאייסוב, אוטומטי עבר לינק, ומילא זה נקרא שהוא לבש את הלבוש של אייסוב, זה לא רמת אף אחד, כי זה המציאות שזה ככה, כמו שקוסו ותיקח ריבקו הסביק דה אייסוב ותלבש את ינק, היינה כנל שזוכו ללבש גם המלבישם המייחודם לאייסוב, במקום שלך לתמיון, אז יוכן ראש וצדיק ילבש. ובאמס הוא גם זה לטוי וס אייסוב. למה? אם הוי הוא יודע, אם מאמן כעל ידי ינקב יוכל לחזור לקבל על יהודו יש חלקו, כמו שאנחנו אומרים ושמחו קייני אמורם, שברגע שהוא ייתן הכנעה לינקב, ינקב יחזיר לו הכל, ינקב לא צריך את זה, ינקב צריך זן אייגן. כמו שקוס בשם ארי, בכבון השם הנעשו ושמחו קייני אמורם, שהצדיק יחזיר את זה, אז הוא היה מקבל את זה גם. מציני שיאנקב איני באמת שלח לו את המנחס. למה הוא שלח לו את המנחס? כי זה לא היה שלו בכלל. כי הוא סך הכל קיבל את זה בשביל שמירה, בשביל אייסב, שיהיה אצלו. ואתו שנסלביש בחלקה של אייסב למעלה, כסב היורך הסרח בגודו, והוא אומר אמס, הוא נורכי אייסב בפנימיס. הוא באמת הריח את אייסב יצחק ניסה להריח, הוא הריח שם את אייסב, נכון היה שם אייסב, למה? כי ינקב קיבל את הכל מה שיש לאייסב, כי בפנימיס וחלק המייחד לא היה אצל ינקב. סליחה, סליחה.